מיוחדת. למה? למה? כי זה התוועדות לכבוד היום הולדת של הבעל שם טוב של אדמו"ר הזקן. ובעצם מה היה כל העניין של הבעל שם טוב? להביא את החסידות עלינו. בעצם הבעל שם טוב הוא זה שהתחיל את תורת החסידות. אחריו היה את המגיד ואז את האדמו"ר הזקן. ומי חי אלו הדורות השנות ימים? אז כל יום מתקנים חודש אחד מהחודשים של השנה. אז היום תיקנו את חודש תשרי, מחר את חודש חשוון, וזה ממשיך. ותכלס, אם חושבים על זה, אז תכלס, אם הבעל שם טוב אולי נולד, אז לא היה את החסידות היום. אז בעצם כל העניין של חיינו, כל העניין של היום הזה, זה רק תורת החסידות. וכמו שאמרנו שבחודש הזה, אז המלך הוא בשדה ואפשר לקבל אותו בכל מישהו של לדבר איתו. אז התאריך הזה זה בעצם ההתחלה של החסידות, נכון? כי אמרנו שבתאריך הזה הבעל שם טוב והאדמו"ר הזקן בעצם הגיעו לעולם הזה. אז בעצם בתאריך הזה התחילה תורת החסידות. והבעל שם טוב הבעל שם טוב כתב לגיל שלו פעם אחת מכתב שהוא עשה עליית נשמה להיכל של המשיח של הרבי ושאל אותו, מתי אתה בא? אז המשיח אמר לו, אחרי שכל החסידות התפרסמה, אז אני... והרבי אומר שכבר כל החסידות התפרסמה היום. הנה כל האמצעים הווירטואליים שיש לנו היום, שזה האינטרנט והוואטסאפ והפייסבוק. זה בעצם
kliknu í nefnvíkji dæmisatóra við bensum como chamar um secolanhão se chalelul o rosto de se a canal negócio sanável e um que povo de corpo de estudo a val de outro tarif ובעצם תחשוב על זה אם הבן שם טוב לא היה מגיע לעולם אז בעצם מה היה פה עכשיו כלום נכון? אז זה שהבעל שם טוב הגיע בעצם הבעל שם טוב הוא פתח את השער הזה ללימוד תורת החסידות המלך בן שדה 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 אז בחודש הזה, כמו שאמרנו, בהתוועדות הקודמת שעשינו, בראש חודש, של כל השנה, אז זה קצת קשה להגיע למלך. כי המלך הוא נמצא רחוק בארמון שלו, אבל בחודש אלול, כל אחד אפילו אתה יכול בחודש הזה לדבר עם המלך ו נגמור את התוועדות הזאת בתקווה גדולה שעוד עכשיו נזכה להתוועד עם הרבי למה? כי אם הרבי יתגלה ויעלה לארץ, אז לא נצטרך. לא, אז בגאולה אנחנו לא נצטרך לטון לרבי, כי הוא כבר יתגלה פה. אז נגמור את ההתוועדות הזאת בתקווה גדולה שהרבי יתגלה כבר כמו שהרבי אומר בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף מיד ממש
לחיים ולברוכה.